הדגל הזה איתי, אני חושבת, לא יודעת, שנה, שנתיים, משהו כזה. מה הוא עבר איתך? הוא עבר הרבה מחאות. המחאות האלה לא כל כך עזרו עכשיו. אני באמת רוצה להאמין שאני חייבת תקווה. שנים אחרי המחאה החברתית, היום מאהל מחאה חדש בסדרות רוטשילד. הפעם שתושבי עוטף עזה שארזו שלטי מחאה, שקי שינה ואוהלים, ויצאו בצהריים בפעם הראשונה למחאה לילית ארוכה במרכז תל אביב. למה עכשיו? סמוך לבחירות אתה מתכוון? כי מה לעשות שהאוזן קרויה יותר מתמיד כשאתה סמוך לבחירות? ולמה בסדרות רוטשילד? כי אנחנו רוצים לרכז את כל העם במרכז העניינים, איפה שתל אביב, שכולם שכולם יכולים להתרכז ולהגיע אלינו. רוח! בשבועות האחרונים, בפעם הראשונה לאחר 18 שנה, הורגש שנשבר החוסן המפורסם של התושבים. אחרי סבב תשיעי בשנה אחת, מספר שכמותו לא היה, התארגנות למלחמה, ואז מיד חזרה לשגרה, לכאורה, ומתיחות רבה. הוא אזרחים סוג ב', ככה אנחנו מרגישים, כי לא מתייחסים אלינו. כי אנחנו אחוז קטן ממדינת ישראל. המחאה הגדולה הקודמת של תושבי העוטף הייתה לפני 5 חודשים, כשמאות תיכוניסטים הלכו ברגל לירושלים. הם זכו להמון סיקור וסימפתיה, וגם לעוד סבבים. באמת שנשבר לנו. אין לנו יותר כוח לכל מה שקורה שם. באזור שלנו, בנגב המערבי, בעוטף, באנו להגיד שחלס, קצו כל הקיצים. אל המעל, כמובן שהגיעו ערב פוליטיקאים, זמן קצר לפני מהדורות החדשות. מה אתה הולך לעשות בשביל כל תושבי הנגב המערבי? מה אתה הולך לעשות בשבילי? אתם לא מטלה של המדינה, אתם שותפים של המדינה, אתם בשר מבשרה של המדינה. כשאני אהיה ראש הממשלה, אתם תהיו באי הבית שלי. והשאלה כמה תל אביבים יתמכו במחאת האוהלים הזו ברוטשילד, הפעם של תושבי הדרום, שעוסקת לא ביוקר המחיה, אלא ממש בחיים עצמם.